אנחנו עכשיו הולכים להדליק נרות חנוכה, 8 ימים. מה צריך לחשוב שמדליקים נרות חנוכה? אז כל אחד מאיתנו יודע שהירח זה אור חוזר, נכון? השמש מאירה, הירח קולט את האור, הוא מחזיר אור. גם אנחנו צריכים לדעת שבחנוכה האור הגדול זה הקדוש ברוך הוא האיר לנו פנים, איך אנחנו קוראים בחנוכה, את יאר השם פניו אליך, נכון? השם האיר לנו פנים, האיר לנו פנים באופן מפתיע, גם בניצחונות, בעיקר בניצחונות, אבל בפלא הגדול שהיה בנס פך השמן, השם אמר לנו, אני אוהב אתכם אהבת עולם. למרות מה שהיה, למרות החטאים, למרות שטעיתם, התייוונים וזה, אני מקבל את התשובה שלכם באהבה. איזה כיף, אה? אז אנחנו מחזירים אור. איך אנחנו מחזירים אור? אנחנו מדליקים את המנורות האלה, זה להחזיר אהבה לקדוש ברוך הוא, להחזיר אור, אור חוזר. זה אור חוזר שלנו, שאנחנו קולטים איזה טוב עשה לנו השם, לא אדישים, אנחנו מחייכים את החיוך שלנו. זה הדלקת נרות, ככה מסביר הבן איש חי בהרחבה קצת, לשם ייחוד. והאור הזה, מכיוון שזה אור חוזר של הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, זה אור אלוקי, אנחנו מחזירים אור אלוקי, איזה עוצמה יש לו. כמה שהוא נר קטן, איזה עוצמה, כבר מחזיק כמה אלפי שנים. אף אחד לא מצליח לכבות אותו. כמה ניסו לכבות אותו? לא הלך להם. אלפי שנים, אור, מסוף העונה ועד סופו. פוטין מדליק אותו במוסקבה וטראמפ מדליק אותו בניו יורק, בוושינגטון, איפה מדליק. זה האור, אור עצום, אור עצום, זה אור מיוחד. ואנחנו צריכים לדעת שיש מצווה בחנוכה, מהדרין מן המהדרין. אז מה זה מהדרין מן המהדרין? לא נר אחד, מוסיף והולך, נכון? אבל מהדרין מן המהדרין צריך להיות גם בשמחה. גם בהתלהבות, אל תהיה קר כשאתה מדליק נרות. תהיה הכי אור, הכי שמח, הכי חי, הכי בריקודים, הכי, הכי, הכי. השם יברך אתכם.